מה הולך הרעיות? הדרך ככה לאיזה יומיים שלושה של שקט איפשהו, נקות הראש. עושה את זה בדרך כלל כשיש כמה רעיונות שאני עובד עליהם, אבל יותר מדי בפנים, אז אני צריך לצאת החוצה כדי לחשוב עליהם בבהירות. יותר נכון לא לחשוב עליהם בכלל, ואז כמו שבסדרה של האוס, למי שהיה צופה בסדרה של האוס, אז, או בכל מיני סדרות ככה, שפתאום בטעות הדמות הראשית מוצאת את הפתרון או את החלק החסר בפאזל, זה למה אם אתה כרגע עובד על איזה מוצר מסוים, או עסק מסוים, או שירות מסוים, או רעיון מסוים, קריטי לדעת מתי להפסיק, לקחת הפסקה, לעשות דברים אחרים, או לבליינים שבכם, שיוצאים בחורות, וזה השלבים הראשונים עם הבחורה. רוב הזמן בשלב הראשון עם הבחורה הוא כלום, לא לעשות כלום. זאת אומרת, בין הדייט הראשון לשני, לשלישי, לרביעי, לחמישי, אין מה לעשות. זאת אומרת, אין, פחות להתכתב, פחות לעשות, שווה יותר הצלחה. אז לא לבעוט בוואטסאפ, לא להסתכל אם היא מחוברת, לא לחשוב עליה בכלל, יש להמשיך בשאר החיים שלך. שזה ככה מוביל אותי לסרטון שאני אעשה לכם בקרוב על החשיבות של הדעת מתי לעשות ומתי לא לעשות כלום. כשאני אומר כלום, אני לא מתכוון לשבת על הספה, אני מתכוון לעשות משהו אחר ולא לעשות עוד במה שאתה עושה. חצובה לא הבאתי איתי, אבל הבאתי את המיקרופון החדש שהיא קנתה לי. anyway, איפה הייתי? כן. לא לתכנן את 2023, זאת תהיה הצעה שלי לסוג מסוים של אנשים. מכיוון שיש סוג מסוים של אנשים, סוג אופי וסוג נקרא לזה המערכות יחסים שלהם, מה הם עושים כרגע ומה הם מתעסקים כרגע, שיהיה נכון לתכנן 2023. כי מדובר לדוגמה בחברת אפל, שכל הרווחים שלה זה מוצרים חדשים, גאדג'טים חדשים, שדרוגים חדשים, אז מן הסתם היא לא תשב עלה בבעלה ותגיד יאללה מה שיהיה זה מה שיהיה. אבל יש סוג מסוים של אנשים שנכון בשבילם לא לתכנן את 2023. אני באופן אישי כרגע עושה תכנון אחר לחלוטין ל-2023 ממה שהייתי עושה לפני 5 שנים או 4 שנים. נגיד לפני 5 או 4 שנים היו לי אירועים כמעט כל חודש, סדנאות, הרצאות כל חודש. אז זה מן הסתם דורש תכנון מראש של כל השנה. מתי לטיסות, איפה עושים את האירוע, לסגור אולם, לסגור צלם אם צריך, לקייס צוות, קייטרינג, זאת אומרת, מן הסתם דברים כאלה דורשים תכנונים. אבל יש סוג מסוים של אנשים שלא צריך לתכנן את 2023, ויהיה עדיף בשביל לעשות משהו אחר. וזה נובע מעבודה שלי עם שנים, במשך שנים, עם אלפי אנשים שהעיניים שלי ראו את הטקסט שהם כותבים על מחברת, כשיש לנו חלק באיזשהו סדנה או הרצאה או סמינר, או אפילו בליווי אישי, שהם כותבים יעדים. ואני הולך להתיימר ולהגיד משהו מאוד שחצני, ש-99% מהאנשים לא יודעים לכתוב יעדים. הם לא יודעים לכתוב אותם בצורה כזו שאחרי הכתיבה שלהם זה יתבצע. זו הכוונה שלי. ואני ראיתי את זה שוב ושוב ושוב אצל חבר'ה אפילו שהם על הנייר, יש להם מלא הוכחות והם מאוד מצליחים, והכתיבה שלהם היא פשוט בלתי מביכה בטירוף. זאת אומרת, זה מפתיע שהם הגיעו לאן שהם הגיעו.
ומהכתיבה הזו, מהעיניים שלי שראו אנשים כותבים יעדים, תכננים עתיד מסוים בצורה לא נכונה, מה שזה גרם לי לקלוט זה שהרבה אנשים מתכננים עתיד מתוך עתיד, או חושבים על העתיד שלהם מתוך העתיד שלהם. זו חשיבה שהיא שגויה. חשיבה הנכונה שעובדת, זו הכוונה שלי בנכונה, היא להתחיל מאיפה שאני נמצא כרגע, ולהסתכל על איפה אני נמצא כרגע, ולראות מה השלב ההגיוני הבא שלי. אז כשגבר נמצא ביער עם חברים שלו, ויש בחורה שתפסה לו את העין שם בקצה השמאלי, והוא חושב, אוקיי, מן הסתם אני כאן, כן, אני כאן, ואני יודע, זה השלב הראשון שלי, אני יודע שהיא עניינה אותי, תפסה לי את העין. זה השלב שבו אני נמצא כרגע, זה השלב הנוכחי כרגע. אבל מה הוא עושה? הוא חושב על צעד 9. אבל איך אני לא מגולח, או מה אני אגיד, איך אני אגיד, מה יהיה, הוא בצעד 9. מה קרה בצעד 9? צעד 9 הנמיך לו את כל העוצמה. צעד 9 קיבה אותו, הרדים אותו, החליש אותו, וגרם לו להישאר עם החברים שלו, תקוע בתוך הראש שלו, מעמיד פנים שהוא לא חושב עליה, אבל עדיין חושב עליה, וככה אכזבה מחלחלת שהוא יודע שהוא הולך לעשות עם זה כלום. וזה בעצם מה שתיארתי כרגע, זה לא קשור לנשים. זה מנגנון של, מנגנון מאוד נפוץ של חשיבה, חשיבה מול ביצוע שהם לא אפקטיביים, אבל הם מאוד נפוצים. לעומת זאת, אני יודע כרגע שהיא עניינה אותי, אוקיי, אני הולך, כי זה השלב הבא. השלב הבא זה ללכת. זה השלב הבא שהוא חובה בשביל שיקרה משהו, זה לקום. אוקיי, אז אני קם, עכשיו אני צועד. לא חושב מה אני יכול להגיד לה. אני לא חושב בכלל, כי אני לא בצעד הזה כרגע, אני בצעד 2. מה להגיד לה? בצעד 5. אני בצעד 2, לא מעניין אותי צעד 5 כרגע. לא מעניין אותי אוגוסט 2023. לא מעניין אותי, אני לא שם כרגע. אני כרגע פה. ואז צעד שני, צעד שלישי זה להוריד את האוזניות, כי יש לי אוזניות. והצעד רביעי זה לפתוח את הפה. והצעד חמישי, אני לא צריך לחשוב עליו. למה? כי לא חשבתי איך אני הולך עם הרגליים בצעד 2, נכון? איך לכווץ את הכפות הרגליים, איזה רגל לשים קודם, איפה לשים את הרגל בדיוק. לא חשבתי על זה. אז גם בצעד 5 אני לא אחשוב על זה, אני פשוט אגיד מה שיופיע לי להגיד. ואז היא תגיד משהו, ואז אני אגיד משהו, אוקיי? אז זה בעצם חוסר ביטחון. חוסר ביטחון הוא, אני לא סומך על חיים בצעד 5, הוא ידע מה לעשות. אז אני מראש מתכנן את כל הצעדים קדימה. אז הנה דוגמה, אני עכשיו בדרך לחופשה נוספת. ובחופשה קודמת הייתי עם בחורה שנמצא איתה כרגע, והיא אמרה, מה אתה רוצה לעשות בשעות הצהריים כשנגיע לשם? הסתכלתי עליה ככה. היא צחקה, היא הבינה. יש לנו תקשורת מאוד חזקה, היא לא צריכה להסביר את הדברים. והיא בדיוק הבינה על מה שאולי אתם הבנתם, אני לא מתכנן. אני אגיע לשם. יהיו דברים שמן הסתם יקרו, אני ישן, אני אוכל, אני אשתה. אין דברים שהם הולכים לקרות בוודאות. ואז יהיו דברים שאני קורא להם. ספונטניות, שזה לא באמת ספונטניות, זאת אומרת, אני אבלה איכשהו, כן? אולי אני אשחק
משחקים של ארקדיה כאלה בקניון, אולי אני אשתזף, אולי אני אשחה בבריכה, אולי אני אשחה בים, אולי אני אקח אופנוע ים ואיסע איתו. יש אבל זה נקרא קטגוריה של בילויים, כן? ואני כרגע לא יודע איך אני אבלה, אבל אני יודע שאני, כשאני אהיה שם, אוקיי? אני פתאום יעלה לי, אוקיי, בא לי לעשות משהו כזה. אבל אם אני מתכנן מה אני אעשה שאני אבלה, אז אני לא נהנה. ואני לא, זה לא מדבר, אני לא מדבר על עצמי. זה עובדה משמעות, חד משמעית. יש הרבה ישראלים שטסים לתאילנד. מראים לכם בטיקטוק, מראים לכם כמה הם נהנים, מראים לכם את המסעדות שנמצאים, את האטרקציות, את האיים, את החופים. אבל אני אגיד משהו שאולי, שוב, יישמע מאוד שחצני. רובם נהנים לארבע שניות שהם מצלמים את הוידאו. זה הטווח שהם נהנים בו. כי הנאה דורשת משהו שאין אותם להרבה אנשים היום. היא דורשת להיות מול מה שאני נמצא בו כרגע. אבל רוב האנשים לא נמצאים מול מה שנמצאים כרגע, הם לא נמצאים מול צעד 3 או 4 או 2 או 5. הם נמצאים בצעד 19 כשהם ב-3. אוקיי, רגע, הגעתי עכשיו לחוף, מה אני אעשה אחר כך? איך אני אצלם? או חייב לצלם, חייב לעלות משהו, מה אני אצלם? ואני לא צריך להגיד או לגלות כאילו זה סוד, אבל 99% מהאנשים שנמצאים במקום יעד שאני הולך עליו כרגע, או בכל חופשה שאני הולך אליה, נמצאים בטלפון. נלך למסיבה, 90% בטלפון. עכשיו, לא מזמן הייתי פה במסיבה, שהבחורה שאני יוצא איתה, רואה שכולם בטלפון, והיא רואה אותי, רוקד, מחייך, נהנה. היא אומרת לי, אתה נראה כאילו הבחור הכי נהנה פה, אתה לא מכיר פה אף אחד. כי זה דורש אמנות ליהנות, וזה לא ליהנות, זה להיות מול מה שאני מולו כרגע. אם אני מול צעד 2, אז אני מול צעד 2, אני לא יודע מה יש ב-3 ו-4 ו-5. עכשיו, כל אחד שצופה או מאזין בווידאו הזה, אני בטוח שלא הולך עם כל מיני דברים או תובנות, או וואו, אוקיי, ראיתי, וואו, וואו, זה, אופי. כל אחד שצופה כרגע נמצא בצד שהוא נמצא בו כרגע. זאת אומרת, זו המציאות. נמצא איפשהו כרגע. יכול להיות שמנטלית הוא חושב, רגע, אני מגיע לרומא, איזה מוזיאון אני אראה, איזה מסעדה, מתי להגיע לשם. ואז זה לא ליהנות, אלא זה לסמן וי על, על, על יעדים שיש לי ולהספיק דברים. אז המטרה היא עכשיו להספיק דברים. לא ליהנות. אז כשאני במוזיאון אני חושב על המסעדה, וכשאני במסעדה אני חושב על הבא, וכשאני בבא אני חושב על המלון הבא שאני... אז אני לא נוכח. עכשיו, אני לא מציע לכם להיות נוכח, או אני לא מציע לכם להיות כאן ועכשיו, או בהווה, או לנשום, או להרגיש פיזית את החפצים שאתם נוגעים בהם. כל אלו טריקים הרמומיים שנועדו לגרום לחוויה שיש לי כרגע להיות חוויה אחרת. אם אני אהיה כאן ועכשיו, אז אני אהנה. בשביל להיות כאן ועכשיו נדרש לקלוט שאתה בצעד 19 כשאתה בצעד 3. כן? זאת אומרת, נדרש לקלוט. אופה, אני עושה את זה עכשיו עוד פעם. אני עושה את זה עכשיו עוד פעם. אני בצעד 14 כשאני בצעד 2. כן? אז כל אחד שצופה מאזין בווידאו הזה כרגע, הוא נמצא בשלב מסוים, בצעד מסוים. אולי אתה כרגע שכיר. ויש לך רעיון מתישהו שיפרת עצמאי. אולי אתה כרגע בטול, ואתה רוצה חברה. אולי אתה כרגע יוצא עם מישהי. אתה רוצה זוגיות או קשר רציני, או אתה רוצה מישהי חדשה. אולי כרגע אתה... אין לך מושג מה אתה רוצה לעשות עם החיים שלך. אבל יש את הצעד שאתה נמצא בו כרגע. והצעד שאתה נמצא בו כרגע הוא אותו צעד, לדוגמה, שמישהי שיצאתי איתה מזמן אמרה לי, למה שלא תעשה מדריך, קורס למדריכי כושר? אמרתי, יאללה, למה לא? נעשה את זה. לכתי עשיתי, לא ידעתי מה יהיה עם זה. לא ידעתי שיהיה לי יוטיוב. לא ידעתי שאני אממן כושר.
לא ידעתי שאני אעשה סדנאות, לא ידעתי שאני אפענח איך עושים כסף באינטרנט, לא ידעתי שאני אפענח ויקדם מודלים לביזנס. נדנוי. לא ידעתי שאני אפענח מודלים ויבין איך אפשר לעשות כסף גם באנגלית, לא ידעתי הרבה דברים. אבל ידעתי את מה שאני יודע כרגע. הפואנטה היא להתחיל מאיפה שאני כרגע. ויש שני דברים שקורים כרגע. יותר נכון, יש שלושה דברים שקורים סך הכל. אחד, יש את מה שבטוח הולך לקרות בשנה הקרובה, כמו שאמרתי. בטוח הולך לאכול כרגע, בטוח הולך לשתות, בטוח הולך לישון. אין? יש דברים שהם בטוחים, אבל מה שאני מציע זה לכתוב אותם על דף. מה בטוח הולך לקרות? כל הבטוח. אין? בטוח הולך לצחצח שיניים. מקווה בשבילכם. בטוח הולך... תשפכו פה דברים. בטוח הולך... לשבת עם חברים מדי פעם, כן. ואז את הדבר השני שהוא נקרא ממש לא עובד לי כרגע, זאת אומרת לא טוב לי, לא עושה לי טוב. כל הרשימה הזו אני רושם כרגע, זאת אומרת יש דברים כרגע שלא עושים לי טוב. בדוגמה הוא אוכל לי, הנהג מונית בו אוכל בוטנים. עשה ריח בכל האוטו, פתחתי את החלום, כן, אז אני מתחיל מאיפה שלא עובד לי, כן? אין מים בחדר, במלון, אוקיי, בואו נלכת לקנות מים בחדר, במלון, שיהיה לי מים, כי זה מציק לי בראש, אחר כך לא יהיה, אוקיי, אז זה מתחיל, יש דברים שלא עושים לי טוב, לא טוב, לא טוב, לא טובים לי עכשיו, לא עובדים, תטפל בהם, יודע בוודאות שלא עובדים לי, כן? ואז, אני לוקח את הסעיף הזה ואני מסתכל עליו ואומר, אוקיי, שנה הבאה יהיה פה עוד פעם התלהבות של שנה חדשה. ואז אני אגלות שיש דברים שאולי לא התקדמתי בהם, לא השתפרו, לא השתנו בשבילי. יכול לעצבן אותי, יכול לתסכל אותי, לאכזב אותי, אני ארגיש אפילו אפס, אני ארגיש טמבל, אני ארגיש פספסתי, אני ארגיש פספסתי זמן. מהם הדברים האלו שאם הם יקרו, שאם הם יישארו אותו דבר, זה אני ארגיש אכזבה, פספוס, זה מתחיל מהם. ואז הדבר השלישי הוא מה הגיוני כרגע, מהו הצעד שאני נמצא בו כרגע ומה נכון כרגע מול הצעד הזה, מה הפוקוס כרגע לשלב הבא שלי, לצעד הבא שלי, לא לצעד 19. אז אם אני יושב עם החברים בים ואני רואה את הבחורה, הצעד הבא הוא לא לדבר איתה, היא לא מעניינת. אתן לכם טיפ אפילו, אם אני רואה בחורה שמעניינת אותי, אני לא מסתכל עליה בחיים. תן לזה לחלחל קצת. ראיתי אותה, נגמר. אין מה להסתכל עליה. לא רוצה להסתכל, היא מסתכלת. לא מעניין אותי. החלטתי שאני ניגש אליה, יכול להיות שאני ניגש אליה בעוד דקה, בעוד 4 דקות, בעוד שעה, כשאני אסיים לאכול, כשאני אסיים את הבירה, מה שלא יהיה. לא מסתכל עליה עוד פעם. הצעד הבא יהיה לקום. כל עוד אני יושב, אני להסתכל עליה מיותר, זה לא הצעד. כן? אז כל אחד יש את הצעד הבא שלו, הצעד שאני נמצא בו, וזה הפוקוס להסתכל עליו. לא מה יהיה ב-2023, בעוד שנה, בעוד 3 שנים. מה הגיוני עכשיו? כן? ולתת את הפוקוס המלא לצעד הנוכחי. אז אם אני כותב פוסט או מעלה תוכן, אני לא חושב רגע מה יהיה, אבל יש לי את זה אחר כך ויש לי את זה אחר כך, ואיך הוא ישפיע ואיך הוא יעשה אותי מיליונר ואיך הוא יעשה אותי מפורסם. אני חושב על איך אני עושה את הפוסט הנוכחי הכי טוב שאני יכול, איך אני מתמקד בו כרגע. אז אני יושב עם אמא שלי, או אני יושב עם אח שלי,
אני אבעט באח שלי מתחת לשולחן אם הוא יהיה עם הטלפון. כי אנחנו כרגע פה. משעמם, בוא שיהיה לנו משעמם ביחד. בוא נשתעמם. אבל אני פה בחוויה הזו כרגע. אם אני לא יודע להיות בחוויה אחת מולה כרגע, מול העצב שלי, מול השעמום שלי, מול הדיכאון שלי, מול הפחד שלי, מול השעמום החברה, או השעמום החברים, או הקובץ וורד שבועה בי מהמחשב ואני לא יודע מה לרשום בכלל, או המוצר שאני עובד עליו, או הפגישה עם הלקוח, אם אני לא יודע ליהנות, משמע לחוות, להיות מול החוויה שאני נמצא בה כרגע, אז אני כמו עוד טמבל שטס לחול וחושב שאם אני אעבור נקודות ציון בכדור הארץ וישנה מיקום, אז אני משתנה. לא, אני לא. אני אביא את אותו טמבל למקום אחר פשוט. תקוע בתוך הטלפון, חושב על הדבר הבא שיש לי לעשות, ומי יודע עוד מה, אני כבר שכחתי איך להיות בן אדם רגיל. כן. ומנסה להספיק הכל ביום האחרון כדי לנצל את הזמן. אולי במכון בא לי לישון. אולי לא בא לי לעשות שום דבר. אולי לא בא לי לראות מוזיאונים. זה נקרא למצוא את הבוס שבפנים. וואלה, כיף לשמוע כמה מכם מחכים לראות את האתר החדש. גם אני מחכה, עובדים עליו. לא יודע, מאמין אולי כמה שבועיים, שלוש כבר יהיה באוויר. כמה דברים חדשים שהכנתי לכם. בוא נהיה סופר אותנטיים. סופר, אני מעל את הרמה. כשהמעצב שאל אותי מה אתה מחפש, מה המטרה של האתר, אמרתי לו, המטרה של האתר זה שיהיה מקום לאחסם את הדברים שלי לאחר שאני כבר לא אהיה פה. שיהיה מקום שאנשים דומים לי או מכירים, או לא מכירים, אלא דומים, או ילדים צומחים, הופכים להיות מבוגרים, אבל הם דומים במנטליות, שמחפשים משהו אמיתי, שיהיה להם מקום למצוא את זה. אז שמח לראות שאתם מתרגשים, שואלים את הצבע שלי על זה. נפרסם את זה בקרוב. מוזמנים לשתף למטה, מה לקחתם מהווידאו, מה למדתם, מה ראיתם, מה קלטתם, מה אתם הולכים לעשות. אני הייתי חיים כהן, תראה בקרוב אלופים, שיהיו בוס.